הולכת לזכור לכם את פלטת הנורווינה של אנסטסיה. למען האמת, זה היה אמור להיות טוטוריאל גם, ובהמשך אתם תראו איך זה לא הפך להיות טוטוריאל. אני אתחיל מהצורה החיצונית של הפלטה, ככה היא נראית. זו עוד אחת מהפלטות מהסדרת הוולווט שלהם, שזה משהו שאני לא סובלת. זה פשוט מתלכלך נורא בקלות ונורא קשה לנקות את זה, אז אני משתדלת לשמור עליה בתוך האריזת קרטון, אבל זה לא עוזר, כי גם כשמתאפרים כאילו בין לבין, היא מתלכלכת, אפשר כבר לראות שהיא כבר מלוכלכת. טוב, אתן לא רואות את זה, נראה לי שהאור שוטף את זה. בעצם היא מכילה בדיוק את אותן כמות צלליות של כל פלטה אחרת של אנסטסיה בברלי הילס, ככה היא נראית. והיא מגיעה עם מברשת דו צדדית. קיבלתי את הפלטה הזאת למתנה למולדת שלי, מאוד היה. שאני, זה נהיה מין מסורת כזאת שהולכת להישבר עכשיו, כי אני מיציתי עם אנסטסיה, אבל קיבלתי אותה מתנה מאוד היה, אני מאוד מאוד רציתי אותה, אני מאוד מאוד אוהבת גוונים סגולים שהיא יצאה ויצאו תמונות היחד שלה, היא באמת נראיתה מאוד מאוד סגלגלה, סגולה ורודה, במציאות היא לא, יש בה בסך הכל שתי צלליות סגלגלות, שאחת יותר כחולה, וזו הצללית הזו, סול. יש את סלסטל שהיא יותר סגלגלה, יש פה את הוורודות, את ויילד צ'יילד, את הרוז גולד ואת הלוב, ויש פה הרבה צלליות חמות, כל הדזלינג, דרמה, פאשן, כולן חמות. ואפשר לראות שהיא בעצם חצי מבריקה וחצי מתית, או כך זה נראה, אבל תכף אני אגיע ללמה זה לא ככה. אני בכוונה השארתי אותה מלוכלכת, כי רציתי שתראו ככה נראית פלטה אחרי שהשתמשתי בה בסך הכל 3 פעמים. יש לה פולאוט מטורף. לכל הצלליות שבה יש פולאוט מטורף, זה לא משנה אם הן מט או אם הן מבריקות, יש פולאוט מטורף. אני אתחיל מזה שבגדול אני חושבת שהיא כישלון של פלטה, היא הרבה יותר גרועה מהסאב קלצ'ר, וזה הפתיע אותי, כי למען האמת אני בדרך כלל לא צופה ביותר מדי ביקורות, צפיתי בסרטון של הודיה עליה, וזכרתי שהיא לא הייתה אסון להודיה, והיא הוציאה איתה לוק מאוד מאוד יפה. אבל יש פה פרמטר שממש חשוב להבין, והוא צבע עור. אני כהה יותר מאוד היה, ולא רק שאני כהה יותר, קטת הגוון של העור שלי הוא מאוד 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 צהוב. והדבר הזה מאוד משפיע על איך שצלליות מתקבלות עליי, ואני לא רוצה כל פעם שאני מתחילה להתאפר, לצבוע את כל האף שלי בלבן, זה משהו שהייתי עושה בעבר, ואני לא רוצה לעשות את זה, כי אני חושבת שהיום, ב-2018 יש מספיק מוצרי איפור לנשים כהות עור שמותאמים להן, וזה לא צריך להיות ככה. עכשיו, ככה, קודם כל, כל הצלליות המט בפלטה הזאת הן לא מט, הן נראות מט, אבל ברגע שמסוויצ'ים אותם על היד או מטשטשים אותם על הפלף, רואים שיש בהם מין רפלקטורים קטנים כאלה. זה לא גליטר, זה מאוד מאוד עדין, אבל זה אומר שהצלית היא לא מת, וכשמניחים אותה על אזור גבוה כמו עצם הגבה, היא לא מת, היא מבריקה באיזושהי צורה. הן מאוד מתפוררות, רק נוגעים עם המברשת, ויש פולאוט מטורף. אני יכולה להגיד את זה על כולן. מבחינת טשטוש, חלק מהן ממש עושות פאצ'ים על האף-אף, הרגשתי את זה במיוחד עם הצללית הכחולה היפה הזאתי, סול, וגם הצללית דרמה, ברגע שניסיתי לטשטש אותה היא פשוט הפכה לכתם כהה. שאר המתיות הן אחלה לחלוטין, הצללית הכי מיותרת פה היא הבייס,
שזו הצללית הבהירה ביותר בפלטה, היא אמורה להיות באמת בסיס, אבל אי אפשר לעבוד איתה כבסיס בגלל שהיא מבריקה בעצם, היא לא מתית, וזה מבאס. אני חושבת שרוב מי שקונה את הפלטה הזאת, הצלליות שהכי קוסמות לו הן ה-Wild Child וה-Celestial, ה-Wild Child היא ורודה בהירה שימרית. והסלסטל היא הסגולה המבריקה. אין אולי הצלליות שהכי קסמו לי בתור חולת סגולים, והן הכי מאכזבות בפלטה. אני כרגע מאופרת עם בסך הכל שתי צלליות, והן Love ורוז גולד, שמבחינתי הן שתי הצלליות הכי מוצלחות בפלטה הזאת. בזווית הפנימית יש לי את Dreamer, שזו הצללית השימרית הבהירה ביותר. אני חושבת שאם הייתי צריכה להצביע על הצלליות הטובות ביותר בפלטה הזאת, הן יהיו רוז גולד, סאמר ודרימר. כל שאר הצלליות היו מבחינתי לא. יצרתי איתן כמה לוקים, אבל זאת הייתה עבודה כל כך כל כך קשה. אני לא חושבת שאיפור צריך להיות ככה, אני בן אדם ממש עסוק, אין לי זמן, אני לא אוהבת להתאפר שעות, אני לא אוהבת להתעסק עם זה יותר מדי. מבחינתי, ברגע שאני לוקחת צלית, אני טובלת את המברשת שלי בה ואני מניחה על האפאף, היא צריכה להיטשטש בצורה מושלמת, היא צריכה לא להשאיר פאצ'ים, היא צריכה להיות פיגמנטית בדיוק כמו שהיא נראית בפן שלה. ומהבחינה הזאת, כל הצלליות בפלטה הזאת מאכזבות מאוד. אני באמת חושבת שאולי מהמבריקות הרוז גולד היא הכי יפה, וגם מהמטיות הלוב היא הכי יפה, והיה לי יחסית קל יותר לעבוד איתן. אני חושבת אגב שאיפשהו רוב הפלטות של אנסטסיה מתנהגות באותה צורה. לא יצא לי לנסות את כולן ואין לי את כולן. יצא לי אצל הודיה להתנסות בפלטה של מריו, ואני יודעת שיש לה את הסופט גלאם, ושמעתי על הסופט גלאם דברים מהממים. המריו מדהימה, אבל אני חייבת להגיד שגם המודרן רנסנס שכולם עפים עליה היא פלטה שיש לי אותה, השתמשתי בה, אבל גם הצבעים שבה מאפירים על צבע האור שלי, וגם היא מאוד מאוד מתפוררת. אז אני חושבת שבכלליות הפלטות של אנסטסיה הן חמודות, אבל יש הרבה יותר טובות מהן בשוק היום, ואני לגמרי מיציתי את החוויה שלי עם אנסטסיה. הפלטה הזאת הכזבה אותי בכל כך הרבה רמות שאני קשה לי לתאר, כי גם ממש חיכיתי לה. אז אני לא הייתי ממליצה לקנות אותה, לא למתחילות, לא למאפרות ותיקות, לא לאף אחת. ועכשיו אני פשוט אשאיר אתכן לראות איך ניסיתי לעשות לכן טוטוריאל ופשוט לא הצלחתי. מכיוון שאני עדיין לא מרוצה מהנראות שלה, אני הולכת לנסות להניח אותה עם האצבע ולקוות שזה יהיה קצת יותר ורוד. אני יודעת שכרגע זה נראה לו משהו, אבל אני מבטיחה לכם שזה הולך להשתפר בהמשך. גם כאן עברתי לעבוד עם האצבע בשעה מסוים, כי הרגשתי שיש צורך בזה. אני לוקחת שוב מסלסטל עם המברשת טשטושים שמגיעה עם הפלטה, ואני עוברת על השקע. דיזסטר. אוקיי, אני לא מאמינה שאני מצלמת את הסרטון הזה. אני ממש חרדה מלעשות טוטוריאל מול מצלמה עם הפלטה הזאת, מכיוון שכשעשיתי את הלוק, שעשיתי איתה את הלוק הסגול, עשיתי איתה עוד לוק אחר כך, אבל את הלוק הסגול שעשיתי איתה, לקח לי כל כך הרבה זמן להגיע לנראות של משהו שקרוב למה שרציתי, שאני ממש בחרדה מלצלם את הדבר הזה, ודחיתי את זה כמה וכמה פעמים.
המראה הזה כל כך מדכא שאני מתחילה לחשוב שאני פשוט צריכה, לא רק שזה גרוע, זה גם עובר עוד יותר גרוע במצלמה. וזה ממש מתסכל. ולכן אני מתחילה לחשוב שאולי אני אצלם לכן משהו אחר. אוקיי, אני לא מאמינה שאני מתחילה לצלם פעם שלישית טוטוריאל. אבל אחרי שניסיתי לצלם עם הוורודים והסגולים והבנתי שזה דיזסטר ברמות שכאילו אני ממש לא מסוגלת לעלות דבר כזה, אני פשוט הולכת לעלות, להראות לכם טוטוריאל אחר עם הפלטה הזאת, שיהיה לי הרבה יותר קל והוא גם יהיה הרבה יותר מוצלח. למרות שאני חושבת שדווקא טוטוריאל גרוע היה מייצג את הפלטה הזאת יותר טוב מטוטוריאל מפרגן, אבל it is what it is. אני לוקחת את אותה צהלית עם מברשת טשטושים קטנטנה. והנה נוצר לי כתם על האפה. It's unbelievable. כאילו אי אפשר לשלב בין הצלליות אמתיות למבריקות בפלטה הזאת. זה פשוט לא יומן. בחיים שלי לא הייתה לי פלטה שלא הצלחתי לעבוד איתה. ואני לא הולכת לסיים את הטוטוריאל הזה, כי I had enough, זאת פעם שלישית שאני עושה את זה. חבל שלא עצרתי לפני שאוספתי את הדרמה, אבל רציתי לעשות משהו קצת יותר דרמטי וזה כבר לא הולך לקרות. אז אני הולכת לייצר איזשהו לוק מספיק סביר בשביל לצלם לכם את ההתחלה של הסרטון הזה. וזהו. סורי שזה הטוטוריאל הכושל ביותר בתולדות היוטיוב. אבל גם זה קורה, וחשוב שתראו שאם זה קורה למישהי כמוני, שאני מאפרת כבר מעל 10 שנים, זאת פלטה שאני ממש חושבת שיהיה למישהי שהיא לא מקצועית, מאוד מאוד קשה לעבוד איתה. כל פעם שיצרתי את הלוק לקח לי שעות, ואני פשוט חושבת שזה לא שווה את זה, כי יש פלטות אחרות יותר מוצלחות, מה גם שאני חושבת שלמדתי את הלקח בקטע של אני פשוט הגעתי למסקנה שנשים שהן לבנות מייצרות איפור בעיקר עבור נשים לבנות אחרות. הן קודם כל מייצרות עבור נשים לבנות, אחרי זה כשהן רואות שאולי זה גם עובד על נשים כאות אור, אז הן מצליחות איכשהו. שנית, זה לקח לגבי כמה התמונות שאנחנו רואות באינסטגרם, הן מאוד מאוד מרוטשות ומעובדות, כי אף אחת מהצלליות האלה לא נראית כמו שהיא נראית באינסטגרם, על הרבה בחורות אחרות שהן ביוטי גורוז שמרצות פשוט את התמונות שלהן ואני פשוט חושבת ש מהיום והלאה אני די סיימתי את הרומן שלי עם אנסטסיה. אז אני לא ממליצה לקנות אותה. אני מקווה שלמרות הכל נהניתן מהסרטון הזה איכשהו. ואם נהניתן אז אני ממש אשמח שתרשמו לערוץ ותעשו לי לייק, תשאירו תגובה אם יש לכם אותה, אם חשבתם לקנות אותה, אני אשמח לשמוע מה חשבתם. וזהו, נשיקות, נתראה בסרטון הבא.